חברים, ברוכים הבאים לפרק 14 נגד יונייטד, משחק אחד קצר. זה ההרכב, קיין חוזר, חייבים את זה, משחק בחוץ. נלך על המדים, שחור או לבן, נגד, כן, ככה יותר יפה. הנה, נגד הברודים של יונייטד. חייבים ניצחון, חברים, הניצחון העיקר. חברים, כאמור, אני מתחיל ביום ראשון לשחק באפקס לג'נדרס. תראו את הסרטון הזה. תראו את הסרטון, נמצא בערוץ כבר לא מזמן. This ought to be a game not just appealing to fans of the respective sides, but also to neutrals. החליפו את הכדור. משחקים בקרח. יונייטד. קשה לראות. לינגארד. חותך יפה ללא מעלו. I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon. We've got action from the round of 16 in the Champions League to bring you. Is it Kadoo? Manchester United against Paris Saint-Germain. And now a chance to... Oi! 1-0! Kvar badaka shishit! Harry Kane! Ma'ale otanu le 1-0! על דחיה, על כולם. אחלה של דבר. מרסיאל מנסה להגיע לזה. הנה, קיליאן. חברים, 5 דקות גומרים את המשחק. הנה הכדור אחורנית. אקטור בלרין יודע לעשות את הפעולות האלו. חלק. במקרה הזה לא, אבל... קימפמבה משחק? כן. אנחנו מנצחים, אנחנו... יהיה לנו עוד מפגש נגדם במרץ. ואז... עוד... ואז אם ננצח יהיה לנו עוד 2 משחקים. הנה ארי קיין, כמעט חוזר מפציעה, אל תשכחו. קיין המצוין. מה שהפתיע אותי אתמול בניצחון 3-0 על דורטמונד של טוטנהאם, שהם הפסידו, שהם הפסידו, קיין לא כבש. הנה בעיטה חופשית עכשיו. פוגבה ייקח את זה. פוגבה ניגש לכדור, אשלי יאנג לידו, פוגבה ייקח. כמעט. הנה אמבפה, וואי, כמעט. ארי קיין, שים את הראש, שים את הראש, ועוד 4 דקות 3 גומרים. חבר, הנה איזה כדור ללינגארד, הוא לא שם את זה ויש לו נבדל. קימפמבה,
חברים, עוד חמש דקות גומרים את המשחק. הכנסת כדור. רוצה שער בכורה. חברים, עוד שלוש דקות. ארבע גומרים. פריז עכשיו. איזה גליץ'. קימפם בעבל. מה קורה פה? נבדל. הנה עוד שלוש דקות. גומרים. הנה אמבפה פותח יפה. לא, אמבפה לא פותח. הנה חברים, עוד הנה חברים, מחצית אחרונה וזהו להיום, לפרק הזה. אמבפה עכשיו. וואי, לא רחוק, קיליאן. לא רחוק. הנה חברים, עוד שתי דקות, שלוש, גומרים. הטיה בשני הרגליים. אמבפה שחקן עם פיזיות ענקית. הוא לא נפצע בכלל. הנה עוד שלוש דקות. Committed first half performance by Harry Kane tonight, Lee. Kane. Look at Modric. And close. איזה כדור לנאמר. נאמר מקפיץ את זה. Well, he came off his line, knew what the player was going to do. Great save. אמבפה עכשיו מול פוגבה. מחכה. הנה עוד שתי דקות. לא ראינו כלום מנאמר. 1-0. הנה 1-1. הנה אנחל דימארי נופל, עבירה עליו. הכרטיס לא יצא ללוקאקו. פוגבה בא. סנצ'ז נכנס. בא לי לראות במקומי. הנה! עוד שתי דקות גומרים. הנה הם בפה. הנה חברים, עוד הנה עוד. הנה מתפרצת. אררה, הם רוצים את המהפך. טילו לא יכול, עייף. 1-1 יונייטד. And that's a deep corner, and they deal with the threat this time. Might be a chance here. Well, he's been forced out of play this time.
Here's Mbappe. This is Neymar. Mazze. Giving the ball to the opposition that time. הנה מודריץ', כמה מקום יש לו להעביר את המסירה. אוקיי, אין אחת אחת, תוצאה לא כל כך טובה בינתיים. נאמר מתחיל עכשיו עם הלהטוטים שלו, נעצר די מהר. קרר איתי. דקה 85 במשחק השני נצטרך לשים את הנה מתפרצת. הנה מה הם עושים פה, הכדור לאמבפה, אמבפה נבדל. אמבפה נתן, רוגני עבר, והנה רוגני עם הטעות שלו. רוגני עם הטעות. הנה נאמר לא מסיים את זה. הקבוצות נפרדות באחת אחת. בעצם דחיה נתן עצירה לכדור של אמבפה, פחות או יותר. גם קיין לא כבש במצב הנייח הזה, קיבל כדור מצוין, בגלל זה מרסיאל הכניס. זה היה אמבפה, החמיץ גם. ליד החיבור ממש. אופנהיים וברצלונה 2-2. חברים, זה הסרטון להיום. משחק הבא אני אגיד לכם מול מי יהיה. לא. נדלג על זה. אנחנו ניפגש במשחק הבא לגומלין מול יונייטד. מקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו להשאיר לייק, סאב, ויאללה ביי.